מקום עשר. Come on.
Yeah!
נטשה! עבודה יפה מאוד. עוד משהו עבודה. מה, היה די עולה? אבל החוץ רעי. מה, אני צולל את זה? זה הבלמי. לא לצעות, יאללה. גול. אתה יודע, כשיהיה אחד פה, אחד באמצע, ואחד שם. לא יפה. יופי, יופי! רגוע, רגוע! בואו להגיד! שלנו! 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 לא יצאות, יאללה! טוב, עוד היה!
מה, צהוב? מה שרקת לפני שהיא באה? כן, יפה מאוד, יפה. לאט, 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 לאט. ילדים לבואים, ילדים! זה מה? יפה, יפה, כן, חכם מאוד. חכם מאוד. עכשיו לאט, עכשיו סתכלו טוב. Please get ready for it. יפה. יאללה, יאללה. טוב, טוב, טוב. בסדר, בואו שם. יפה, גרן. יפה מאוד, יפה. תצאי לאגף. יו, יו, יו. יו, פרסילה! יאה! יאללה, חדרה, יאללה, יאללה! בואי אליה, איתן!
שם, שפור. Thank you.
Oh,
Thank you.
אני
שלח. בוא. בוא.
יופ, יופ, יאללה, יאללה. Come on.